חברת בן דוד הרצל מחברות הנדל"ן הוותיקות והאמינות בישראל גאה לקחת חלק בפרויקט התמ"א 38 הגדול בנתניה ולהשיק את שכונת נורדאו הצעירה בעיר. עיר שהפכה בעשור האחרון לאחת הערים המבוקשות למגורים בארץ. שכונת נורדאו מתחדשת ועוברת בימים אלו מהפך, ובכך השכונה תהפוך לשכונת צעירים אטרקטיבית, אשר תמשוך אליה משפחות צעירות שיקימו בה את ביתם. שכונת נורדאו הצעירה ממוקמת בסמוך לכביש החוף, וכמו כן במרחק דקות ספורות מכביש 4 ותחנת הרכבת בבית יהושע. רק 20 דקות מתל אביב, 30 דקות מנמל התעופה בן גוריון ו40 דקות מירושלים. מיקומה האסטרטגי של השכונה, דקות ספורות מהים ומקניון עיר ימים, ובקרבה לאזור התעשייה פולג, יחד עם המחיר האטרקטיבי, יוצרים הזדמנות של פעם בחיים. בשלב הראשון נבנים בימים אלו 3 בניינים מבין 20 הנוספים, הכוללים מעלית חכמה, רחבת כניסה מרווחת ומפוארת, לובי מרשים ומגוון דירות בסטנדרט בנייה איכותי. הדירות בפרויקט הינן דירות מרווחות בנות 3, 4 ו5 חדרים, הכוללות מרפסת שמש יפהפייה. בנוסף, בכל בניין ישנן 2 עד 4 דירות גן מרווחות עם חצר פרטית ומתוחמת. בשלב הבא מתוכננים בפרויקט בניינים נוספים, בדרך להפוך את השכונה הצעירה למרכז שוקק חיים, בו הורים וילדים ייהנו מגנים ובתי ספר איכותיים, גני משחקים, שמורות טבע, שירותים קהילתיים וכמובן חוף ים הנמצא במרחק הליכה מהפרויקט. לחיות במרכז הארץ, ליהנות מהים, מאיכות חיים אמיתית ומעל הכל ממחיר אטרקטיבי. שכונת נורדאו הצעירה בנתניה, המקום בו כל החלומות מתגשמים.